טוב, עכשיו אנחנו לסוגיה הבאה, הבטחנו לעסוק בה אתמול, אבל לא הספקנו, הנה זה קורה עכשיו. למעלה מ-100 יישובים צפויים להתווסף ב-2018 למפת הטבות המס. זה קורה בעקבות פרסום המדדים החדשים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אלה החדשות הטובות, אבל יש חדשות לא טובות ליישובים שמאותה סיבה התושבים בהם יפסידו את ההטבה, שהיא אלפי שקלים בשנה. חבר הכנסת מיקי זוהר איתנו, שלום לך. שלום אמיר. חבר הכנסת זוהר, מפת הטבות המס החדשה באה אחרי שנים של מאבקים ועתירות לבגץ, אבל הנה אנחנו רואים שגם אחרי זה אין מענה אמיתי למצוקות ולעיוותים שצצים בכל פעם מחדש. תראה, יש הרבה מאוד בעיות במפת הטבות המס, אנחנו כן חייבים לתקן אותה. לא יכול להיות שיגרמו עיוותים כפי שאנחנו ראינו. ולכן בימים הקרובים בכוונתי יחד עם יושב ראש הקואליציה דודי אמסלם לתאם עם יושב ראש ועדת הכספים גפני כדי להגיע לאיזה שהם הבנות על מנת להביא לפתרון כולל לכלל הרשויות המקומיות והיישובים שמצויים באזורי הפריפריה. תן לי דוגמה אחת, חבר הכנסת זוהר, לעיוות כזה, דוגמה שמבטאת את אותו מצב שאתה מתאר. עיוות ראשון שאנחנו רואים למשל לעיר נהריה. שם האחוזים הם לא כפי שהם צריכים להיות. אגב, גם בעיר אקו יש בעיות, וגם בעיר מעלות, שנפגעה כתוצאה ממפת ההטבות הקודמת. באזור הדרום, אנחנו רואים עכשיו בעיה של דיפרנציאציה מאוד מאוד לא ברורה, בין יישוב ליישוב, למשל בין אופקים לנתיבות. כן. אופקים, לשמחתי הרבה, עלתה ל-18% הטבה, בזמן שנתיבות נשארה באותו המצב, וגם את התופעה הזאת אנחנו צריכים למגר. מעבר לזה, יש בעיות קשות לא פחותות לגבי יישובים צמודי גדר, שבאופן שאינני יכול להסביר אותו, אורח פלא הייתי קורא לו, הם מקבלים הטבות מאוד מאוד נמוכות ביחס ליישובים שהם לא צמודי גדר, מתוך איזשהו שיקול שאני עדיין לא הצלחתי לפענח, אבל אנחנו עובדים על זה כמובן, כי אנחנו מבינים שיש רצון במפת ההטבות, בעצם מפת ההטבות נועדה כדי לעודד הגירה חיובית לאזורי פריפריה, כמה שיותר רחוקים מאזור המרכז, כן. שאנשים יבואו ויגורו שם, במקום לגור באזורי המרכז, שיבואו לגור באזורי הפריפריה. אבל גם כשאתה בוחן את אזורי הפריפריה, למשל קרבה של ערים או עיירות פיתוח למועצות אזוריות, כשבמועצות האזוריות קיימת אותה הטבה ובעיירות הפיתוח או בערים במצב סוציו-אקונומי נמוך, זה לא קיים. זה דבר שלדעת רבים הוא מעוות גם כן. תראה, אני מבין מה שאתה אומר, כי יש גם את השיקול של המדד הסוציו-אקונומי. אז עשינו כמה מרכיבים, עשינו את המדד הסוציו-אקונומי, עשינו את המדד הפריפריאלי, ועשינו גם את הקרבה לגדר. אבל עדיין, לדעתי, באותה מפת הטבות שיצרנו, יש עיוותים מאוד מאוד מקוממים, ולכן אנחנו עושים את כל מה שניתן כדי לתקן אותם, ואני גם סבור שנצליח לתקן אותם מהר מאוד, עוד במושב הזה, בעזרת השם. מה זה אומר מבחינת לוח זמנים? מתי הציבור יוכל לראות את זה בנטו שלו, אם בכלל? אני מקווה שתוך חודש ימים מהיום, okay. לכל היותר חודש וחצי, הציבור יוכל להרגיש באופן ממשי את השינוי שעשינו בערים מסוימות. כמובן שרוב המפה לא צפויה להשתנות, אבל חלק ממנה כן ישתנה, בעיקר איפה שישנם עיוותים, שם אנחנו ננסה לעשות את זה. אוקיי, חבר הכנסת מיקי זוהר, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה. תודה רבה גם לכם.